אנחנו נמצאים באחת התחנות של מערכת הייצור שקשורה לתחום של השתלים. אנחנו מייצרים בתחנה הזאת 2,000 ליטר של מים ברמת ניקיון של מעל 16 אום. אם אנחנו מסתכלים על השעונים עכשיו, הם יראו שזה 18.25 אום, רמת מוליכות מים מצוינת כדי לא להשאיר על השתלים בתהליכי השטיפה והשטיפות שהם עוברים במהלך הדרך מלחים כאלה ואחרים. במערך הייצור שלנו אנחנו מייצרים 1.5 מיליון חלקים בחודש. החלקים מיוצרים במכונות CNC שיש שמן שמקרר ועושה שיחוך לחלקים. לאחר תהליך הייצור, אחת התחנות החשובות ביותר היא תהליך הניקוי הראשוני מיידית לאחר הייצור. אנחנו מנקים בעזרת מכונה שנקראת דגריזר, זו מכונת ניקוי משוכללת שפועלת על ידי הורדה וירידה, חום וקור ומערכת אולטרסוני שמרידה את כל החלקיקים ומנקה את כל החלקים כדי שיגיעו לתחנה הבאה נקיים. תודה שצפיתם בנו. בפרק הבא תקבלו הצצה למחלקה הגדולה ביותר במערך הייצור שלנו, מחלקת בקרת איכות והבטחת איכות.